ממה אתה מפחד, איתי? מאימאלה. מה זה אימאלה? זה שרון. למה אתה מפחד מאימאלה? מה היא תעשה לך? זה פרה. איפה פרה? שמה ביובלי בולבלי. פרה ביובלי עם הבולבלי? כן, בסרט שלו יש פרה. אבל למה אתה מפחד מאימא? אמא מאוד נחמדה? אז למה אתה מפחד ממנה? או שאמרת בצחוק? זה הבדיחה? זה לא היה מצחיק. טוב, סיימת עם המנגו? מה זה? מה זה? זה השערות של המנגו. שערות של מנגו. אתה יכול לאכול אותם. למי עוד יש שערות ארוכות? ולמי עוד? למי יש שערות חומות? לאימא! נכון, ואיזה צבע שערות יש לי איתי? בלונדיני. בלונדיני? ואבא? אבא בלונדיני. גם אבא בלונדיני? ודילן התינוק? אין לו שיער? אין לו שערות עוד. הוא תינוק מדי. איזה צבע שערות יש למנגו? הוא בלונדיני המנגו? לא, הוא שאוב בלונדיני. טוב, אתה רוצה לאכול משהו אחר עכשיו? אולי נביא שזיף או אגס? כן? אולי פיץ', אתה רוצה אפרסק? או אבטיח, מה אתה חושב על אבטיח? כל אבטיח, זה קר מדי, זה קר מדי. אבטיח קר מדי? כן. אני אשים אותו בתנור? זה יהיה חם. תפוח אדמה חם. התפוח אדמה חם? איך מקררים אותו? תאספו, זה יהיה קר. תאספו וזה יהיה קר? כן. נכון?